אז היום אני עושה מדריך לסליים פלאפי. אז שנתחיל בסרט. אוקיי, אז מה שנצטרך בינתיים זה כוס עם מים, קופסה וקליי, ואחרי זה נעבור לשלב הבא. אז אני עכשיו מראה לכם. לוקחים את הקליי, שמים אותו בתוך הקופסה, שמים מים, אני שנייה אשים ככה, מערבבים. עד שנהיה דקה אני אראה לכם איך זה יצא בסוף, איך זה יצא אחרי המים. אז מי שרוצה אפשר לשקשק, כל המים נסגים ואז להוציא. עד שזה נהיה ככה, ממש בכיף לגעת בזה, ואז אני אראה לכם. נצטרך לקחת את הסליים הזה ולעשות כלים. דקה אני שמה את הסמות ואני אראה לכם כמה צריך. אוקיי, אז ככה צריך ונערבב. אוקיי, דקה אני אראה לכם את זה אחרי שאני אערבב את זה טוב. אז אני צריך את המים. אני אראה לכם את זה ככה ולערבב. ואז אני אראה לכם את זה. אוקיי, ביי. עוד קצת מים מי שרוצה. זה מוכן. אוקיי, אז אני אראה לכם את זה אחרי הערבוב. והנה הסליים הפלאפי שלנו בלי בורקס, בלי דבק, בלי שום חומר פעיל. אז נתראה בעוד סרטון, ביי.